ועכשיו אלייך אלישבע, הגוף צריך טיפוח בעיקר בקיץ, למה בעצם? בואי נאמר ככה, הגוף צריך טיפוח גם בקיץ. בחורף אנחנו מרגישים יותר את היובע של הגוף, כי אין לנו את הלחות, את ההזעה הטבעית. בקיץ, היות ואנחנו מזיעים, אנחנו לא תמיד מרגישים כמה האור סובל. ויש גם את השמש. יש את השמש, מכה. יש את הבריכות עם הכלור. והפישה, שלא נדבר, כמה זה לא מי יודע מה הכי טוב לאור של הגוף. ויש... אם אנחנו רק היינו חושבים כמה זה, כמה יש היום טיפולים המילה שאת אמרת. כן? מה זאת אומרת? אנחנו מכירים אחת באופן אישי ששתתה את זה בשביל טיפול. אמת. בטלוויזיה בשידור חי. אמת, אבל באמת יש שיטת טיפול שבאה מרוסיה. כן. טיפול בשתן, אבל זה לתוכנית אחרת. כן, לא בבית ספרנו. לא, נכון. בכל אופן, כשאנחנו מדברים על האור, למעשה זה העבר הכי גדול שיש לנו. זה המעטפה של הגוף. נכון. עכשיו, האור לא משמש לנו רק כבגד, ככסות לגוף. הוא משמש לנו כעבר נשימה. נכון. הוא משמש לנו כעבר חישה. נכון. טנטרה יש לנו עוד מעט. נכון. הוא משמש לנו כעבר הפרשה. נכון מאוד. שומן. רעלים. מים, רעלים. נכון. השתן והזיעה דומים בהרכבם. עכשיו, אם אנחנו לא נעזור לאור למלא את כל התפקידים להם הוא מיועד, אין לנו חיים. ואנחנו מכירים את הסיפור על רומא העתיקה, שהיו צובעים את הילדים בזהב, והיו נחנקים ומתים. שלא לדבר על קביעה. למרות שהיו נושמים, אבל האור שלהם היה נחנק. לא מספיק. עכשיו, את יודעת מה, כשאת נכנסת למקלחת מאוד מאוד קרה, או מאוד מאוד חמה, לרגע אחד את מפסיקה לנשום. זה שהריאה החיצונית קיבלה שוק, גם הריאות הפנימיות לא תפקדו כמו שצריך. וואלה, תראה את ההקשר, עכשיו, לא חשבתי על זה. זה צד אחד. צד השני הוא ההזדקנות. ואנחנו למעשה מתחילים להזדקן מהרגע שאנחנו נולדים. כן, וגם הגדרה תינוק, נכונה. כן, וגם תינוק אנחנו שחים ב-body lotion. קל וחומר שאנחנו מתחילים להיות בני 30 ו-40 ו-50 ויותר. שמפסיקה התחדשות התאים, או פוחתת, בוא נאמר. אז מה אפשר לעשות? אז מה אפשר לעשות? כי אני לעניין היותר. בינואר נהיה בת 50, אז עכשיו אני יותר. אני מקווה שהתחלת בגיל 40. אני התחלתי אצלך בגיל 27, זה כמו המדשאות באנגליה. איך הן כל כך יפות? מתחילים לפני 1000 שנה. לא, אבל עוד פעם, יש נשים שעד כאן מטפחות. כן. ומכאן, זהו, רק מה שרואים. ואנחנו צריכים... זה בפולניה בדרך כלל, מה שרואים, לא? תראי, הפולנים. בכל אופן, העניין הוא שזה חשוב לטפח את אור הגוף. מאוד. ומה שאנחנו עושים, כמה כללים וחוקים. קודם כל, ניקיון. אוקיי. והניקיון זה לא מספיק מים וסבון. הסבון צריך להיות על סבון. הסבון צריך להיות אפילו מצמח שנקרא ספופניה, שהוא לא מייבש את האור ומנקה אותו. אוקיי. וזה הטיפול היומיומי, או בסבון או בפילינג מקלחת, שזה גרגרים. של פירות, כל מיני מרוסקים. או פירות, או פוליטילן, או עצות, כל חברה והפטנט והמרכיבים מה שלה. שאת אומרת שסבון רגיל, נגיד, סתם, לצורך הדוגמה, נקע 7 לא טוב? בואי נאמר, נקע 7 הוא נפלא, ה-pH שלו הוא 7. אני לא אוהבת על 5... בשמות של מוצרים. להסתכל על שיהיה 5.5. 5.5, זה הסיפור. כן, למעט, אם אנחנו רוצים טיפול אור מחדש, אנחנו עוברים לטיפול עם חומצות גליקוליות. אוקיי, חומצת פירות שמופקת במקרה שלנו, שזה פילינג. פילינג שהגרגרים הם מפוליטילן סינתטי, מאוד מדויקים כדי שלא ישרוד. זאת אומרת, זה איזשהו חומר סינתטי שעשו את הגרגרים ממנו. מין חיקוי של חול רק מחומר סינתטי. נכון. אוקיי. ולא שורט. מעורבב עם תחליב, בדרך כלל על בסיס של מים ושומן, ולא שומן ומים, כדי שלא יכביד. ובמקרה שלנו, חומצות פירות. אבל מה אנחנו יכולים לעשות בבית, כאילו? זה אנחנו עושים בבית. עכשיו, פה אי אפשר ללכת לספה פעם אחת ואת יוצאת יפה. כאן יש לנו מה שנקרא, כל מה שיש לנו כאן זה טיפול בית
עם באור שלה. תועלת מצטברת. הבנתי. זאת אומרת, לא זבנג וגמרנו, אז מה שאת כל אמרת יום עד עכשיו משפשפים זה שיניים. 5.5 תמיד שיהיה כתוב על הסבון או על נכון, אלא אם כן הרופא נותן הוראה אחרת, שצריכים אוקיי. חומצי או בסיסי. ופילינגים במקלחת. פילינגים מכל מיני במקלחת, חברות. מכל מיני חברות, הגנה משמש כמובן, כי זה הגנה הדבר משמש. שהורג לנו הכי את האור. ואחר כך בא מה שנקרא הניקיון היסודי. אוקיי, עכשיו כמו לא שבמטבח אנחנו עושים ניקיון יסודי פעם בשבוע, פעם בחודש, כל בעלי בוס תה. אוקיי. אני ממליצה על ניקיון יסודי לפחות פעם בשבוע. פעם בשבוע. נכון. ואיך עושים את הניקיון היסודי הזה, ועכשיו את צריכה לתת לנו פטנטים תעצמו וטיפים. עיניים ותחשבו אז שאנחנו מה כאן גוזל? בחדר אמבטיה. אוקיי. ויש לנו נרות, וקטורת, וכוס מה קפה. שנקרא לעשות עם כל הצרמוניה. כן. ואם יש בן זוג, לעשות את זה יחד. זה נורא כיף, זה כיף. ואז יש גם מי שיעשה את הגב. פרקטיקום. אפשר לקחת כן. מלח, פשוט מלח. מלח שולחני? מלח ים. מלח ים. מלח ים, כן, גם לשולחן משתמשים את במלח ים. מדברת על מלח בישול או מלח שולחני? כי יש מלח בישול, עבה יותר. מלח בישול, עבה יותר. מלח ים. אוקיי. נורא כדאי לך לפתוח לי את זה בינתיים. אני ממש לא טובה בזה, אבל... לא טובה, אז... נגיד, אוקיי. הנה, יש לו סכין מולי. יפה, חכם, טוב מאוד. הנה, תביא. מצוין. אוקיי. תודה. יפה. אתם תאריכו תקף ותאריכות, שף חבל שימושי יש שבבית, הנה, פתחנו לך בבית את זה. רואים רק את הצבעים. ופה גם מריחים. אני כן, לוקחת, איזה ריחות מדהימים של אני אורן. לוקחת מהמלח ים כן, 3 כפות, כן. ואז אני לוקחת שמן. עכשיו, שמן אתרי אפשר לעשות בבית בואו טיפולים? נאמר ככה, הבעיה עם שמן אתרי היא מאוד מאוד מסוכנת. כי הוא פעיל מאוד. השמן אתרי הוא רעיל. אם משתמשים בו, לא למטרות הנכונות, לא במינון. בצורה הנכונה ולא במינון. כך שצריך ללמוד שימוש בשמנים אתריים, אז- ואז אוקיי. פשוט מה עם לקחת שמנים מלח? ניטרליים, מלח, ושמן ניטרלי זה שמן שקדים. את יכולה שמן שקדים. שמן אני סומסום. מאוד ממליצה דווקא על שמן סומסום. סומסום. כי לשמן סומסום יש תכונה של ניקוי גם. עכשיו נכון, החדר אמבטיה מריח קצת כמו טחינה, או כמו חלבה. מה אבל עושים עם זה? אנחנו עושים את התערובת. כן, אז יצרנו משחה. בואי, יצרנו שבי, משחה. כדי שנוכל לראות אותה. וסמרטוט או מגבת על הרצפה, כי אפשר להחליק. אוקיי, מאוד חשוב. ואז להתחיל עם שתי הידיים לכיוון הלב, לשפשף את כל הגוף במלח עם השמן, עם המלח השמן. השמן הזה. ואז נכנסים לאמבטיה. ואז שוטפים במקלחת. עכשיו צריך להיזהר שזה לא ייכנס לאזורים אינטימיים, כי זה מלח שורף. וזה שורף. יפה, ו- כמו בים המלח. כמו בים המלח, ואם יש פצע, לא את להיזהר. הפצע, כי זה שורף. עכשיו, מה עושה המלח הזה? אוקיי. המלח עושה שני דברים. אחד, מכני, משפשף. מוריד את התאים המתים. מכני. ומה עוד? ושתיים, המלח, יש בו הרבה מאוד מינרלים, יסודות קורת, שאינם במזון שאנחנו אוכלים. אוקיי, ואז מספקים לאור דרך המגע. ואנחנו מספחים דרך האור הרבה מאוד לחות לאור. נפלא. עכשיו, מה קורה עוד? כשאנחנו מורחים את עצמנו במלח, קורה למעשה מה שקורה שנכנסים לים המלח או אוכלים גרעינים. אנחנו נהיים אחרי כמה דקות צמאים. ואז זה אותו מצוין, דבר פה, כי זה האור, חשוב לנו. האור נעשה צמא, ואז כל מה שניסה מאחר כך, לחות, קרם גוף, שמן גוף, יש לנו עכשיו לקיץ לנשים, גיל 50 אמרנו, שמזיות בצורה של תרסיס, ריח נפלא. פשוט לחות בתרסיס. אז את זה האור יש שותה. במיני-בר בצרפת, בכל מיני-בר יש כזה של חברה נורא ידועה, כן. שיהיה לכל אישה כזה תרסיס. של מים שהאור אני רוצה שלנו לומר לא לכם שבחדרי שירותים אלגנטיים, בכל מיני. במסעדות ובכל מיני מקומות, יש את זה. יש לנו את זה. אז אלישבע, תודה שהגעת אלינו, כי הזמן שלנו מה, מה זה אנחנו תם. לא עושים אמבטיות? אני הבאתי פרה עם אמבטיית חלב, אמבטיית חלב. ויער עם של אורנים, אז אנחנו פשוט נצטרך להשאיר את זה. ועצות מהים הצפוני. אנחנו אתה נצטרך מוכרח להשאיר את זה לצלם את לפעם הבאה. הצבעים. רק שתראו מה קיים. אוקיי, תודה שהגעת והארת את עינינו. ואנחנו